פעמים, כשאנחנו עוסקים בלימוד התורה, בסוף השיעור אנחנו שואלים את עצמנו, מה יוצא לנו מזה? כלומר, איך מורידים את כל מה שלמדנו לחיי המעשה? טוב, אז מה עושים עכשיו? וזו שאלה נכונה, שכל אדם רציני צריך לשאול את עצמו, מעבר לעובדה שהעיסוק בחוכמה ובתורת השם מקנה לאדם דבקות, מקנה לאדם התעלות, אבל בסופו של דבר אני רוצה לדעת לאן אני צריך להגיע. אני נמצא בנקודה אחת, מהי הנקודה הבאה שלי? מהי הנקודה שאחריה? לאן בסוף צריך להגיע? בכל תחום זה כך. אדם שפותח עסק ולא מציב לעצמו יעדים ברורים, יעדי משנה, חזון, תכלית, סביר להניח שלא יגיע למטרה. אלא אם כן, המטרה זה להפיג את השעמום, ואז עצם העבודה היא ההגעה אל המטרה. ולכן, כשאדם פוקח את עיניו השכליות ומבין שהוא צריך להתקדם בעבודת השם שלו, הוא שואל את עצמו, לאן צריך להגיע? כמו מי אני צריך להיות? הנקודה היא שגם כשאתה אומר כמו מי, אתה לא יודע בדיוק מי הוא המי הזה. בסדר? אז פלוני הוא גדול הדור, אז אני צריך גדול הדור. עכשיו, מה זה גדול הדור? גדול הדור זה לא איזו כותרת שכשאתה מגיע לרמה מסוימת מצמידים לך אותה. זה מין תואר שבדיעבד שכזה. זאת אומרת, פתאום יש אדם שהוא גדול הדור. כמה אני צריך ללמוד? מה סדר הלימוד? מה צריכה להיות האמונה שלי? איך אני צריך להנהיג את עצמי? אין שולחן ערוך ברור שאומר לנו מהו השלב הבא, באיזו מדרגה אני נמצא. אדם הולך לרופא, מודדים לו לחץ דם. אומרים לו, אתה פחות מהממוצע, אתה מעל הממוצע, אתה בדיוק במקום שאתה צריך להיות. מה צריך לעשות כדי להגיע למקום שבו אני צריך להיות? איפה מוצאים את זה? אז אחרי שהרמב"ם העלה את התלמיד שלו לגבהים, ולאחר שהוא הצליל אותו בעומקים, בשלושת הפרקים האחרונים של ספר מורה הנבוכים, הרמב"ם מגיע לפרקטיקה. האמת שזה לא רק בסוף, גם באמצע. יש הרבה מאוד דברים שהוא מבליע ומסתיר ומגלה, אבל כאן זה כבר צף ועולה על פני השטח ואי אפשר להתעלם מזה. אלא שהרמב"ם כדרכו, גם כשהוא עוסק בפרקטיקה, הוא עושה את זה בצורה אחרת. אנחנו נלמד בעזרת השם את שלושת הפרקים האחרונים. עסקנו בחלק מן הדברים, כבר עסקנו, אבל לא ירדנו לעומקם של דברים, לא הבהרנו לעצמנו את המשמעות המדויקת של כל דבר, וזה נעשה עכשיו. כותב הרמב"ם לתלמידו, פרק זה, אשר נחל בו עתה, אינו כולל עניין נוסף על מה שכבר נכלל בפרקי מאמר זה. זאת אומרת, מה שאני הולך ללמד אותך עכשיו, זה לא חדש. זאת אומרת, אם אתה מחפש חידושים, זה נגמר, עכשיו יש משהו אחר. אז מה כן? אלא הוא כאין חתימה. עם ביאור עבודת משיג האמיתיות המיוחדות בו, אחרי השגתו איזה דבר הוא. כלומר, בפרק הזה אני אומר לך מה אתה אמור לעשות עם כל הידיעות וכל ההשגות שהגעת אליהם אם הגעת לכאן. זאת אומרת, בדרך כלל, הרמב"ם יוצא מנקודת הנחה שמי שקרא את כל הספר והגיע לכאן, אז הוא כבר מבין וכבר משיג. שזו גישה מאוד אופטימית, כן? אבל לפחות נדע לאן צריך להגיע כשנגיע. ולהנחותו להשיג אותה העבודה, שהיא התכלית האנושית. בפרק הזה אני עומד ללמד אותך איך להשיג מהי העבודה שהיא תכלית האדם בעולמו. כלומר, ליותר מזה
אי אפשר להגיע. ולהודיעו האיך תהיה ההשגחה בו בעולם הזה עד שיעבור לצרור החיים. כלומר, אם אתה תבין את מה שאני כותב כאן, אתה גם תוכל לדעת לא רק מיהו הבורא ואיך עובדים אותו, אלא איך הבורא מתייחס אליך כל עוד אתה בעולם הזה, לפני שאתה מגיע אל העולם הבא. זה מאתגר. זו תקווה גדולה. זאת אומרת, הרמב"ם הולך לגלות לנו מה אנחנו צריכים לעשות כאן, איך הקדוש ברוך הוא מתייחס אלינו, איך משיגים, מה העבודה של האדם בעולם הזה. והנני פותח את הדברים בפרק זה במשל אשר אשא לך. הרמב"ם לא מרבה במשלים, כן? אבל פה הוא רוצה לתת משל. משל טוב, כך אמר לנו פעם רבי שלום שבדרון, זה משל שעד שאתה לא שומע את הנמשל, אתה לא מבין את המשל. לפעמים עומד הדרשן בבית הכנסת, ונותן משל, ומרוב שהוא מתלהב מהמשל, הוא מתחיל לספר פרטים ופרטי פרטים ומרחיב, וכולם כבר מבינים את הנמשל. רק מכיוון שהם אנשים מנומסים, אז הם רק אומרים לו, בכבוד. זאת אומרת, תתקדם. משל טוב זה משל שעד שאתה לא מבין את הנמשל, אתה לא יודע מה אומר המשל. מדוע? כי מה זה משל? אמר לנו הרב שבדרון עליו השלום, משל זה סוג של תוכחה. אני רוצה לתת לך מסר. אני רוצה לבקר אותך. הבעיה היא שאם אני אתן לך את הביקורת בצורה ישירה, מיד אתה מפתח התנגדות. עכשיו, אני מספר לך סיפור. אתה מזדהה עם הסיפור, מרגיש אותו, מביע דעה, עמדה, קובע מסקנה, ואז אומרים, זה בעצם אתה. מעין מה שעשה נתן הנביא עם דוד המלך. למשל, כבשת הרש. אחרי שדוד אומר, כן, בן מוות, כבשה ישלם 400, אומר לו, נתן, בסדר גמור, אתה האיש. זאת אומרת, ברגע שהמשל הוא טוב, כשאתה מבין את הנמשל, אתה כבר בפנים. אתה לא יכול לחזור אחורה. אתה נתת את הפרשנות, אתה קבעת את הדעה, אתה גזרת את הדין, מה אתה רוצה עכשיו? חז"ל אומרים שמי שדן את חברו לקו זכות, המקום ידון אותו לקו זכות. ככה אמר רבי יהושע לתלמידיו, כשם שדנתוני לקו זכות וכו'. אז יש כאן סוג של מידה כנגד מידה, ומידה כנגד מידה היא תכונה אלוהית, כי רק מי שהוא שולט בכל הבריאה כולה ואין מונע לרצונו, יכול להתחייב לפעול מידה כנגד מידה. בן אדם אומר, אתה עשית לי ככה, אני אעשה לך ככה. אתה לא יכול לעשות. אין לך את הכוח. מי היחיד שיכול להתנהל מול אדם במידה כנגד מידה, זה רק בעל הכוחות כולם. כך כותב רבי חיים מוולוז'ין בספר נפש החיים. ולכן, כשאנחנו... שכחתי איפה היינו. למשל. זאת אומרת, כשאתה נותן לאדם משל, והוא נמצא בנמשל, הוא גזר על עצמו את הדין, וזה מה שאמרו חז"ל, כשם שדנתוני לזכות, המקום ידון אתכם לזכות. מה הכוונה? מה מסתתר מאחורי הדבר הזה? אנחנו יודעים כמה נתונים על מה שקורה עם האדם לאחר שהוא מסתלק מן העולם הזה. עכשיו, אני מדבר על זה ממש על קצה המזלג, כי אני לא בקיא בדברים הללו, אבל ממה שכתוב. כתוב בחז"ל, מופיע בזוהר, שבשעת פטירתו של אדם, באים קרובי משפחתו לקבל את פניו, ומראים לאדם את חייו. האדם, כשהוא רואה את חייו, כך מספרים אנשים שחוויו כל מיני חוויות מוזרות, הם מספרים שכשהם רואים את החיים שלהם, הם לא יודעים שזה הם. כלומר, הוא מסתכל על אדם מסוים, שעובר אירוע מסוים, והוא מספר שהוא מרגיש צער על אותו אדם, חבל, הוא אדם כל כך צעיר, אמא כל כך צעירה, חבל שהיא תמות. והיא בעצם מדברת על עצמה, והיא לא יודעת שזה היא. עכשיו, אם אנחנו יוצאים מנקודת הנחה שביד כל אדם יחתום, ואדם עולה לפני כיסא הכבוד ומראים לו את חייו, והוא לא יודע שאלו הם חייו,
והוא צריך להביע דעה. תראה אותו, ואז רואים אותו נכנס לסופרמרקט, לוקח משהו, פותח, אוכל ושם בצד. אומרים לו, מה דעתך על זה? וזה גנב. אתה סגור שזה גנב? תראה את זה עוד פעם. מראים עוד פעם. מה דעתך על זה? שמע, אין פה הרבה, זאת אומרת, זה גנב, שים בצד. ואחרי שהוא מסיים לראות את הכל, אומרים לו, אתה האיש. ביד כל אדם יחתום. עכשיו, אם אדם הורגל לדון לכף זכות, והוא רואה שמישהו פורץ את הרכב שלו באמצע הלילה, והוא אומר, מן הסתם, אשתו צריכה ללדת. וכיוון שהוא לא רצה להטריח אותי ולהעיר אותי, כי גזל שינה זה דבר מאוד חמור, אז הוא לקח את המכונית, אבל בבוקר הוא יתקן את החלון ויחזיר. אם אדם הגיע למדרגה כזאת, אני לא אומר שצריך להגיע לשם. אני מצייר דוגמה קיצונית. אם אדם הגיע למדרגה כזאת, כשיראו לו את חייו בבית דין של מעלה, ויראו לו אדם שמכניס יד לשקית בתוך הסופרמרקט ולוקח משהו, מה הוא יגיד? כנראה יחזור בולמוס. יחזור בולמוס זה פיקוח נפש. פיקוח נפש דוחה את כל התורה כולה. שים בצד. כשם שדנתוני לכף זכות, המקום ידון אתכם לכף זכות. כלומר, כשמראים לאדם משל, הוא לא יודע שזה הוא. ואז הוא מה שהוא. זאת אומרת, הוא שופט את המציאות בלי, זה קשור אליי, אם זה קשור אליי אז ככה. הוא שופט את המציאות בצורה הכי אמיתית שמציגה את מי שהוא. וביד כל אדם יחתום. אומר הרמב"ם, אני אתן לך משל. למה הוא הולך לתת לנו משל? כי הוא לא רוצה לתת את הנמשל כדי שלא נייצר התנגדות. כלומר, הולך להיות פה משל מאוד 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 ביקורתי. אחרת, הרמב"ם לא נותן משל. כי המלך בארמונו, וכל אנשי משמעתו, מהם אנשים בעיר, ומהם מחוץ לעיר, ואותם אשר בעיר, מהם אשר אחוריו אל חצר המלך, ופניו מופנים לדרך אחרת, ומהם אשר מטרתו לחצר המלך, ופניו כלפיו, ומבקש להיכנס לחצרו ולעמוד לפניו, אלא שעד כה לא ראה כלל חומת החצר. ויש מן הפונים, מי שהגיע עד החצר, והוא מקיף סביבה, ומחפש את פתחה, ומהם מי שנכנס מן השער והוא מהלך בפרוזדורים, ומהם מי שהגיע עד שנכנס לרחבת החצר ונמצא עם המלך במקום אחד, והוא חצר המלך. ובהימצאו בתוך החצר עדיין אינו רואה את המלך או מדבר עמו, אלא אחר הימצאו בתוך החצר עדיין מוטל עליו תהליך אחר, לסעוד בו. לסעוד בו הכוונה להתקדם איתו. ואחר כך יימצא לפני המלך ויראהו מרחוק או מקרוב, או ישמע דברי המלך או ידבר עמו. זאת אומרת, הרמב"ם מתאר לנו כאן משל שהיה קרוב לרמב"ם. הרמב"ם היה רופא בארמונו של המלך. אז הוא ראה אנשים שמסתובבים רחוק מאוד מהעיר, והוא ראה אנשים שהם בתוך העיר אבל בכלל אין להם עניין עם ארמון המלך. והוא ראה אנשים שרוצים להיכנס לארמון ולא יודעים איך, וראה אנשים שמסתובבים בחצר, וראה אנשים בפרוזדורים, וגם ראה אנשים שמדברים עם המלך. מי הם? הוא. הרופא מדבר עם המלך. כלומר, יש כאן כמה קבוצות. יש, וכולם אגב שרים למרותו של המלך, גם זה שנמצא מחוץ לעיר, הוא כפוף למלך. אבל אין לו מגע איתו. בחיי היום-יום שלו, אין לו שום עסק עם המלך. הוא יודע, זו הדמות של המלך. אבל מעולם לא היה איתו שום קשר. היינו במרוקו. בכל מקום יש תמונה של המלך. וכולם, כשמסתכלים על התמונה של המלך, יש בהם חרדה. לא פחד, אבל יש מין יראת רוממות כזאת. כלומר, כולם קשורים למלך. אבל הוא מעולם לא חלם לפגוש את המלך, אין לו רצון לפגוש אותו, הוא מנהל מלון וכל מה שמעניין אותו זה שהחדרים יהיו דפוסים.
אז יש כמה קבוצות. מהם אנשים בעיר ומהם מחוץ לעיר. ואותם אשר בעיר, חלקם עם פניהם אל ארמון המלך וחלקם אחוריהם אל המלך. ויש כאלה שרוצים להיכנס לחצר המלך, אבל עד עכשיו הם בכלל לא יודעים איפה הארמון נמצא. ויש כאלה שמחפשים את הארמון, ויש כאלה שהגיעו לשער, ויש כאלה שנמצאים בחצר, ויש כאלה בפרוזדורים, ויש כאלה שנמצאים בהיכל, ויש כאלה שמדברים עם המלך. זה המשל, אומר הרמב"ם, שאני רוצה לתת לך. אז מה הנמשל? הנמשל הוא שיש סיכוי שאנחנו מהאנשים שמחוץ לעיר בכלל. שאין לנו שום קשר עם המלך. אנחנו יכולים לדבר עליו המון, אנחנו יכולים לראות את התמונה שלו, אנחנו יכולים להיראה ממנו, אבל לנו באופן אישי אין שום קשר עם המלך. כלומר, אדם יכול לחיות חיים שלמים עם תפיסה מסוימת על הקדוש ברוך הוא, ואין לו שום קשר עם הקדוש ברוך הוא. אומר הרמב"ם, ואני... אנחנו תכף נראה. אנחנו כרגע רק במשל, ועכשיו אנחנו עוברים לנמשל. ואני אבאר לך משל זה אשר נשאתי, ואומר, אותם אשר הם מחוץ לעיר, הם כל אחד מבני אדם שאין לו דעה בשיטה, לא עיונית ולא מקובלת. יש אנשים שאין להם אידיאלים. אין לו אידיאולוגיה, אין לו דעה, אין לו אמת, אין לו אמונה. מה מעניין אותו? שהבירה תהיה טובה ושהייאוש יהיה יותר נוח. חוץ מזה לא מעניין אותו כלום. תן לי את הסוף שבוע שלי, תן לי את הפינה שלי, תן לי את הראש שלי, תן לי את חוף הים שלי, לא מעניין אותו כלום. זה אנשים שאין להם שאיפות. השאיפות היחידות שיש להם זה להעביר את החיים בצורה הכי פחות בעייתית, הכי פחות גרועה ממה שאפשר, וזה הכל. אכול ושתו, כי מחר נמות. ותנו לחיות לחיות. אתה מבקש זה גם מהקדוש ברוך הוא, על מי מנוחות נעללים? יכול להיות, רק שאם זה מסתכם בזה, על זה הרמב"ם קורא אנשים שנמצאים מחוץ לעיר. הוא אומר, איך אמר ישו? תנו לאלוהים את אשר לאלוהים, לקיסר את אשר לקיסר, כל אחד תן לו. עזוב, לא מעניין אותי, תן לי את החיים שלי, תן לי את הפינה שלי, אני לא מתערב בעניינים של הקדוש ברוך הוא. אני רוצה שקט, אני צריך לעשות כמה דברים שלא תזיק לי, אני אעשה מה שצריך, איפה כתוב, אני אקיים, נגמר הסיפור שלו. לא בהכרח. בני אדם. בני האדם בעולם מתחלקים להרבה קבוצות. הקבוצה הכי נמוכה זה אנשים שאתה שואל אותו, תגיד, מה מטרת החיים? מה משמעות החיים? אז הוא אומר לך, אתה הולך לכיוון לא טוב בכלל. כן. עזוב אותך. מתי פעם אחרונה היית בים? לך לים! לך תראה עולם, לך לסרט, לך תשתה משהו, לך תעשן, יהיה בסדר. למה אתה... זאת אומרת, האדם הזה נמצא... המלך לא נמצא בחיים שלו. לא מעניין אותו. זאת אומרת, זה לא שהוא לא יודע שיש מלך. אין לנו יחסים, זאת אומרת, אין לנו קשר. אגב, דעת הרמב"ם, מה זה דעה? לפי הרמב"ם? אמונה מוכחת. אימות האמונה. שאין לו דעה בשיטה, לא עיונית ולא מקובלת. לא במסורת קיבל שום דבר, ולא בשכל בדק שום דבר. הקופסה הערכית שלו ריקה. זאת אומרת, הערכים שיש לו, זה תנו לחיות לחיות, ואיש באמונתו יחיה, ואכול ושתו כי מחר נמות, ותתרמו לביצו. זאת אומרת, כל מיני... זאת אומרת, אין משהו שווה לחיות בשבילו. אין לו איזו דעה שאומר, זו אמת. אין לו אמת בחיים.
אתה אומר לו, רגע, ומה... מה אתה הולך לעשות עם זה? הרי אתה יודע יוכיחו לך שהתורה היא אמת. יוכיחו לך. אתה אומר שהוכיחו לך, לא אני אומר. אתה בא ואומר לי, שמע, זה מדהים, מעולם לא האמנתי שאפשר להוכיח שהתורה היא אמת. זה מדהים. זה אפילו מרגש. ומה אתה הולך לעשות עם זה? אני טוב לי ככה. טוב לי ככה. מה משמעות של טוב לי ככה? משמעות של טוב לי ככה זה שאין לי דעה לא בשיטה עיונית ולא מקובלת. זה לא מעניין אותי. השפה הזאת של אמת לא מדברת אליי. האנשים האלה הם אנשים שנמצאים מחוץ לעיר. כגון נדחי הטורקים הנחותים בצפון והכושים הנחותים בדרום. היום זה לא חוקי, כמובן, להגיד את זה, אבל אני קורא רמב"ם. זאת אומרת, אם יש שאלות, זה מורה נבוכים, חלק שלישי, פרק נ"א, עמוד ת"ד, תרגום רבי יוסף קפח, הוצאת מוסד הרב קוק. נא לשלוח לשם. אבל זה מה שכותב הרמב"ם. זאת אומרת, הוא לא עושה הפרדה בין כאלה שבכלל לא יודעים את האמת, לכאלה שיודעים את האמת ולא מקיימים אותה. הם לא מגיבים למושג אמת. אין תגובה. אתה שולח פולס של אמת, דממה. אין תגובה. וכל הדומים להם, מאלה שאצלנו באקלימים הללו. ודין אלה, כלומר האנשים שאין להם אמת, ושלא מבקשים אמת, ושלא מבקשים את המופשט, וכל מה שמטריד אותם ומעניין אותם, זה מה יהיה מחר בבוקר בצלחת. מבחינת עומק הדבר, דין אלה כדין החי, הבלתי הוגה. זאת אומרת, מה מבדיל את האדם מן החי? מה שמבדיל את האדם מן החי זו החוכמה, לדעת הרמב"ם, השכל. כלומר, אם אתה לא משתמש בשכל, לא ממצה את הפוטנציאל השכלי שלך, לא משתמש במותר האדם מן הבהמה, אז נכון שיש לך הכנה לבן אדם, אבל בפועל אתה בעל חיים. אתה בעל חיים עם אופציה. ותראו איך הוא כותב את זה. ודין אלה כדין החי הבלתי הוגה. ואין אלה לדעתי במדרגת האדם, והם מין דרגות הנמצאות למטה מדרגת האדם ומעל דרגת הקופים. זאת אומרת, הוא לא בעל חיים לגמרי, כי בעל חיים, גם אם הוא מאוד יתאמץ, הוא יישאר בעל חיים. האדם שאינו פועל עם כוח המותר שבו, עם השכל שבו, או עם הנשמה, או עם הרצון להשפיע, לא משנה, תלוי איך תסתכלו על זה, אז הוא כרגע בפועל בעל חיים עם פוטנציאל להיות אדם. אבל כרגע הוא לא בן אדם. אז כמו בעל חיים הוא לא, כי יש לו פוטנציאל. בן אדם הוא לא, כי זה לא ממומש. אז הוא משהו באמצע. כן, בבקשה. אם הוא עוסק בהגות פילוסופית, משתמש בראש שלו, אבל לא לצרכים של השפעה. זה גם לא קטגוריה? תכף נראה. כרגע אתה רץ קדימה. אנחנו לא עובדים ככה. אנחנו הורגים טורקי ונחים. בעצם לא, כי הוא דיבר בו לטורקי. אנחנו... כן. אנחנו לא נשיב אותו על כיסא נמוך. כן. למה? כיוון שכבר הושג להם תואר האדם ותבניתו, כי יש להם שכל. והבחנה למעלה מהבחנת הקוף. אבל מצד שני הם לא משתמשים בו. אגב, הרמב"ם עצמו, במקום אחר, מתאר את מי שיש לו פוטנציאל ולא משתמש בו, כלא פה ולא שם. על מי הוא מדבר? הוא מדבר על אדם שהגיע להשגה ודבקות בהשם, שהוא מושגח בהשגחה פרטית, נכון? ומי שלא הגיע להשגה ולא דבוק בקדוש ברוך הוא במחשבתו, אז הוא לא מושגח.
הוא אומר, אבל תדע לך שגם הצדיק, בזמן שהוא לא דבוק בהשם והוא לא מושגח, הוא לא כמו זה שמעולם לא היה דבוק בו, הוא משהו באמצע. אבל אותם אשר הם בעיר, מה זה בעיר? הם שייכים באידיאלים. זאת אומרת, הם נמצאים בביזנס של אידיאלים. הם חיים בשביל משהו. הם לא מסתפקים באכילה, שתייה ותאוות בשרים. יש להם ערכים. אלא שאחוריהם אל חצר המלך. זאת אומרת, יש להם ערכים, אבל עקומים. הם בעלי השקפה ועיון. הם פילוסופים. הם אנשים שחושבים. אז למה אחוריהם אל חצר המלך? הם כבר בעיר, אז למה אחוריהם אל חצר המלך? וכבר הושגו להם השקפות בלתי נכונות, עם מחמת טעות חמורה שהראה להם בזמן עיונם. זאת אומרת, הם הסיקו מסקנות מוטעות בעקבות הנחות יסוד מוטעות, והגיעו למסקנות עקומות, כמו למשל שאין השגחה פרטית, או שהעולם קדמון. העולם קדמון לא, אבל שאין השגחה פרטית. או חס ושלום שאין אלוה, שאין סיבה ראשונה. או שהוא גוף ודמות הגוף. או כל אותם דברים שהיהדות שוללת, והוא מחייב. אז יש לו, הוא בעל השקפה, הוא בעיר, הוא בעניינים של ערכים, הוא בעניינים של מחשבה, הוא בעניינים של פילוסופיה, אבל עקום. עכשיו, למה הוא עקום? או בגלל טעות, או מפני שסמכו על מי שכבר טעה. עכשיו, יש הבדל עצום לפי הרמב"ם, בין מי שנסמך על מי שטעה, לבין מי שמייצר את הטעות. מי שמייצר את הטעות חמור מאוד על המצב שלו. אבל מי שמסתמך על מי שכבר טעה, המצב שלו קצת יותר טוב. זה כמו תינוק שנשבע לו, מהו השם? כן, אבל עדיין הוא בטעות. והרי הם לעולם מחמתותם ההשקפות, כל מה שעוברים מוסיפים ריחוק מחצר המלך. זאת אומרת, הם בענייני פילוסופיה, אבל מכיוון שהם עקומים, ככל שהם יעסקו יותר בפילוסופיה, הם יתרחקו יותר מחצר המלך. זאת אומרת, במובן מסוים, מצבו של מי שמחוץ לעיר לגמרי, של ההדוניסט, של הנהנתן, שלא מעניינים אותו אידיאלים, במובן מסוים המצב שלו פחות גרוע ממי שהוא בעל דעה עקומה. כי מי שהוא בעל דעה עקומה הוא בתוך העיר, אבל הוא מתרחק מהמלך. ואלה הם יותר רעים מן הראשונים בהרבה. למה? תגידו לי, הציידים הפרימיטיביים בימי קדם שהסתובבו עם נבוט וחיפשו מה לאכול בלילה, הם סיכנו את העולם? לא. אנשים עם דעות עקומות יכולים להחריב את העולם. אנשים עם דעות עקומות יכולים לגרום למלחמות שימותו בהם 54 מיליון בני אדם. אנשים עם דעות עקומות הם מסוכנים. ולכן, ואלה הם אשר גורם ההכרח במקצת הזמנים להריגתם ומחיית עקבות השקפותיהם. לפעמים, במצבים מסוימים, אנחנו מצווים להילחם באנשים בעלי דעות עקומות, כי הנזק שהם יכולים לגרום לאנושות הוא עצום. עכשיו, פה אנשים מתקוממים. מה זה הקיצוניות הזאת? מה זה להרוג? מה זה מלחמת דת? אין פה דת בכלל, לא דיברנו על דת בכלל. אני אגיד לכם על מה דיברנו. לפעמים יש קבוצה של אנשים בעלי השקפה פונדמנטליסטית, שרוצים להשתלט על העולם ולהשליט עליו את האסלאם. עכשיו, לדעת אנשי העולם המערבי, מדובר בשאיפה פסולה, בדעה עקומה, כי היא שוללת את השוויון, והיא שוללת את חופש הפרט, והיא שוללת את זכות האדם להאמין במה שהוא רוצה. זאת אומרת, השאיפה לחליפות אסלאמית, על פי התפיסה המערבית, היא דעה, היא אידיאל מסוכן מאוד. עד שאפילו שר החוץ של ארצות הברית, שידוע בחוכמתו הרבה, גם הוא הגיע למסקנה בזמן האחרון, כך שמעתי, וזו התפתחות עצומה,
הוא הגיע למסקנה שההתחוממות הגלובלית היא לא הסכנה הראשונה לאנושות. הטרור. זו באמת התפתחות. כי הוא נסע על הקוטב לראות את הקרחונים נמסים ולראות מה אפשר לעשות, אבל בדרך תפסו אותו וסיפרו לו שהמצב של הטרור הולך עכשיו, מה עושה המערב כדי להילחם בדעה העקומה הזאת? הורג אנשים. הוא מפציץ נשים וילדים בחלב, בדרעה, בכל מיני מקומות. באפגניסטן הוא יכול לראות טיל לתוך חתונה ו40 איש ימותו. ואפילו לא מכה קלה בכנף. למה? כי האנשים האלה מסוכנים לעולם. אז שאף אחד לא יספר לנו שמדובר באמירה קיצונית. אתם יודעים על מה הוויכוח? על מה מסוכן לעולם. אבל השיטה עובדת אצל כולם. אומר הרמב"ם, אנשים שלא מזיקים לאף אחד, רק לעצמם. הוא יושב על שפת הים ולא עושה כלום. אז הוא מחוץ לעיר. הוא איש קטן, הוא בעל חיים, הוא כמעט כמו קוף. אבל תדע לך שיש אנשים שהם בתוך העיר. זאת אומרת, הם בביזנס של האידיאלים. הם עוסקים באלוהות, הם עוסקים בפילוסופיה, אבל הם עקומים. כל דוגמה את הנצרות. כמה דם שפכה הדת הזאת בשם הדעה העקומה שלה. עכשיו, אני לא נכנס כרגע לשאלה הנצרות אמת, נצרות לא אמת, אני אומר כיהודי הנצרות היא דעה עקומה. עכשיו, כשאני מסתכל על הנצרות כדעה עקומה, בוא נבדוק מה הנצרות עשתה בעולם. מה היא תרמה לאנושות? אומר הרמב"ם, ואלה יותר רעים מן הראשונים בהרבה. ואלה בגלל זה, הם אשר גורם ההכרח במקצת הזמנים להריגתם, ומחיית עקבות השקפותיהם. כדי שלא יטעו דרכי זולתם, כדי שאנשים לא ילכו בעקבותיהם. עד היום יש חוק בגרמניה, שעוצר על הצדעה במועל יד, ואוסר על הצגת סמלים נאצים. למה? כי אנחנו ראינו מה ההשקפות האלה עושות לעם שלנו, והחלטנו שצריך להילחם בזה מלחמת חורמה. אז זו הקבוצה השנייה. אז יש את אלה שמחוץ לעיר, יש את אלה שבתוך העיר, אבל אחוריהם אל חצר המלך. ויש עוד קבוצה. הפונים לחצר המלך. הפונים לחצר המלך נמצאים בעיר? כן. נמצאים. זאת אומרת, הם עוסקים באידיאלים, הם עוסקים בערכיות, הם עוסקים במופשט, הם עוסקים בחיפוש האלוהות, הם עוסקים. ופניהם אל חצר המלך, דהיינו, החשיבה שלהם ישרה. זאת אומרת, הם מחזיקים בדעות הנכונות. מי הם? אלה שלא ראו כלל חצר המלך. זאת אומרת, הכיוון שלהם הוא נכון, אבל את החצר של המלך הם לא ראו. הם המוני אנשי התורה. כלומר, עמי הארץ העוסקים במצוות. עכשיו, כשהרמב"ם מדבר על עמי הארץ שעוסקים במצוות, למי הוא מתכוון? המושג עם הארץ הוא תלוי תרבות. עם הארץ. מה פירוש עם הארץ לדעת הרמב"ם? זה אנשים שמקיימים תורה ומצוות, ומחזיקים בהשקפות הנכונות. נכון? אבל מה העיקר אצלם? יישובו של עולם. אתם זוכרים בהקדמה לפירוש המשניות, הרמב"ם דיבר על אותם אנשים שעוסקים ביישובו של עולם, אלמלא המשתגעים היה עולם שמם, שצריכים אנשים שיקיימו את העולם ויפתחו אותו. אז נכון שהם תורמים לעולם, אבל הם עושים השקפות שלהם נכונות, אבל את חייהם הם משקיעים בדבר עובר ולא בדבר קיים. אבל אותם שהגיעו לחצר, שהם מקיפים סביבה, הם מצד אחד עמי ארץ, אבל מצד שני לא. מצד מה הם לא? הם החכמים. אנשים חכמים.
המאמינים את ההשקפות האמיתיות דרך קבלה. והם לא עמי ארץ, מכיוון שהם עוסקים בדיני מעשה העבודות. כלומר, הם לומדים הלכה, ובזה הם שונים מעמי הארץ. עם הארץ זה אדם שיש לו את האמונה בי"ג העיקרים. הוא מאמין אמונה נכונה. ומקיים מצוות אבל? הוא מקיים מצוות, כן. אבל הוא לא עוסק בתורה. הוא מקדיש את חייו ליישובו של עולם. לכן הוא נקרא עם הארץ. לעומת זאת, האנשים שנמצאים כבר ליד החצר ממש, הם מקיפים סביבה, הם החכמים, או בתרגום אחר הלמדנים, המאמינים את ההשקפות האמיתיות. זאת אומרת, ההשקפה שלהם מדויקת. אתה שואל אותו מה אתה מאמין, מצוי משגיח, הכל מדויק, כדי להסביר לך, הכל בסדר. אבל דרך קבלה. זאת אומרת, הוא לא אימת את הקבלה. הוא לא אימת את המסורת. הוא לא הוכיח לעצמו במופתים שהאמונה שלו נכונה. ולא התעמקו בעיון ביסודות הדת. ולא חקרו כלל על ברור אמיתת דעה. הקדוש ברוך הוא מצוי משגיח, כך אמרו לי, אני מאמין. אני מאמין באמונה שלמה שהקדוש ברוך הוא מצוי משגיח. באמונה שלמה. הוא באמת מאמין באמונה שלמה. איך אתה יודע שזה אמונה שלמה? הוא הפסיד כסף, אתה רואה, הוא לא מצטער. למה? הכל בהשגחה פרטית. אבל תגיד לי, מנין לך? מה זאת אומרת מנין לי? ברור שזה ככה. מנין לך? אני מרגיש ככה, נכון? הבעיה היא שמרגיש זה לא כולך. מרגיש זה רק חצי. המרגיש זה הכוח המדמה. ומה עם השכל? האם אתה יכול לפרנס את השכל בידיעת ההשגחה? אם לא, האמונה שלך חצויה. רק מחצית ממך מאמין שהקדוש ברוך הוא משגיח. איך הרמב"ם מוכיח שעל פי השכל? אני לא יודע, זה הוא עשה לאורך כל הדרך. כרגע הוא נמצא בסיכום. רק הוא אומר לנו שיש אנשים שהם למדנים והם עוסקים בדיני מעשה העבודות, זאת אומרת בהלכות, ולא יתעמקו בעיון ביסודות הדת, ולא חקרו כלל על ברור אמיתת דעה. ולכן הם נמצאים ממש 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 ליד החצר, והם לא נכנסים פנימה. רב הוא יכול להיות רב גדול? אותו אדם מדבר עליו? לא, ממש גדול. אני שואל. יש לך שם לתת או ש... הבנתי. אז בואו נשאיר את השאלה הזאת בצד. לא חושב על זה. זה לא משנה. אבל אותם אשר התעסקו בעיון ביסודות הדת, הם לא רק עסקו בקבלת המסורה ובמעשה העבודות, אלא אימתו לעצמם. כבר נכנסו אל הפרוזדורים. זאת אומרת, הם עוסקים בבירור האמונה. הפרוזדור זה לפני החצר? כאילו... זה בתוך החצר. אבל הוא חייב גם להיות על הדרך, לא רב? ודאי. לא, כי יש חשבונית בקבלה בלי חשבונית. אין בור ירא חטא ולא עם הארץ חסיד. איפה אנחנו? אנחנו לומדים. אנחנו לומדים. אנחנו לומדים, ואחרי שנלמד, נראה איפה אנחנו. אז יש לנו כך, יש לנו את הקבוצה הראשונה שמחוץ לעיר, זה הנהנתנים. יש את הקבוצה השנייה, שאנשים שהם בתוך העיר, אבל הדעות שלהם עקומות ומסוכנים לאנושות. ולכן בדרך זו או אחרת הם צריכים לעבור למקום אחר. ויש את הקבוצה של עמי הארץ, שמקיימים את מעשי המצוות, אבל עוסקים ביישובו של עולם, והאמונה שלהם לא מבוררת. והם נמצאים, הם אפילו לא ראו את הארמון של המלך. יש כאלה שרואים את החצר, נמצאים ממש בחוץ, ואלו הם הלמדנים שעוסקים בתורה, ומאמינים באמונות הנכונות בדרך קבלה ומסורת, אבל לא עסקו באימות האמונה. מי נמצא בתוך החצר? בפרוזדורים. אנשים שהם למדנים ועוסקים בתורה ויודעים מעשה העבודות, ויש להם האמונה בדרך קבלה ומסורת, והם עוסקים באימותה. זה בפרוזדורים. ובני האדם שם שונים במעלתם בלי ספק. אבל מי שהושגה לו ההוכחה על כל מה שהוכח, הוא לא רק עוסק בבירור,
הוא הגיע למסקנות במה שאפשר להוכיח. ונתברר לו מן העניינים האלוהיים כל מה שאפשר לברר אותו, כי הרמב"ם מכיר במגבלת השכל. אבל הוא הגיע למקסימום ממה שאפשר להוכיח, הוא הגיע למקסימום מה שאי אפשר להוכיח, אבל אפשר לברר. וקרב אל הנכון במה שאי אפשר בו אלא קירוב אל הנכון, כבר נמצא עם המלך בתוך החצר. בפרוזדור, אני אמרתי זה די ברור, בפרוזדור הוא עוסק באימות האמונה. הוא לא הגיע למסקנות, אבל הוא נמצא כבר בתוך הארמון. הוא עוסק במלך. ודע בני, שכל זמן שאתה מתעסק במדעים ההכשרתיים ובמלאכת ההיגיון, הרי אתה מכלל המקיפים סביב החצר ומחפשים את פתחה. כמו שאמרו זיכרונם לברכה דרך המשל, עדיין בן זומה בחוץ. הוא עדיין לא נכנס. כלומר, הרמב"ם מלמד אותנו כאן משהו חשוב. תדע לך שכדי לעסוק באימות האמונה, אדם זקוק להרגיל את עצמו בחשיבה אחרת מהחשיבה הרגילה שאנחנו מכירים. החשיבה פועלת במוח, כך אומרים המבינים, בצורה של ערוצים, חיבורים בין נוירונים. עכשיו, צורת החשיבה של האדם והמונחים שבהם הוא משתמש ואותם הוא חווה, יוצרים צורת חשיבה מסוימת, דפוסי חשיבה מסוימים. אנחנו רואים את זה בחינוך, אנחנו רואים את זה בהרבה תחומים. ברגע שאדם מרגיל את עצמו לדפוס חשיבה מסוים, הוא שופט את כל מה שהוא קולט דרך אותו דפוס חשיבה. דוגמה פרימיטיבית, שאתה מראה לילד שעון יקר, הוא שואל אותך כמה מסטיקים קונים עם זה. כי המושגים שלו ביקר ולא יקר, זה בדברים הללו. אדם שהורגל לחשיבה חומרית, מוחשית, קשה לו מאוד לעסוק במופשט. כן, אבל מי זה הקדוש ברוך הוא? זה לא מישהו. אז מי זה? זה משהו? לא, זה לא משהו. אז על מה אני חושב? כשאני מתפלל ואני אומר, ברוך אתה השם, על מה אני חושב? מה אני מצייר בדעתי? אין לו כלים לעסוק בחשיבה מופשטת. ומי שאין לו כלים לעסוק בחשיבה מופשטת, אם הוא חושב על הבורא, כמעט בהכרח שהוא חוטא בהגשמה. כי תמיד הוא מדמה. הוא צריך להחזיק במשהו, אפילו במחשבה, הוא צריך לדמות את זה למשהו. אומר הרמב"ם, תדע לך, לפני שאתה מתחיל לעסוק במדע האלוהות, באימות האמונה, אתה צריך להרגיל את המחשבה שלך לעסוק במופשט. אפשר לדמיין מי זה הקדוש ברוך הוא? אי אפשר לדמיין. למה אי אפשר לדמיין מי זה הקדוש ברוך הוא? הוא לא נראה... כי הדמיון שלנו בנוי על חושים. וכיוון שהקדוש ברוך הוא מעבר לחושים, ומעבר לחומר, ומעבר לזמן, אין לנו היכולת לעסוק בו. מסתבר שכשאדם מרגיל את עצמו לחשיבה מופשטת, הוא מתקרב שלב נוסף. יש לנו שכל גס, שכל גס של כפרי עם אגפיים, שהוא נושא על עגלתו כדי חלב אל העיר. זה השכל שלנו. אפשר לעדן אותו. אפשר לסטט אותו. אפשר לטהר אותו. ואדם שרוצה לעסוק במלך, צריך לפני שהוא עוסק במלך לנקות את המחשבה שלו מצורת החשיבה החומרית. ולכן אומר הרמב"ם, ודע בני שכל זמן שאתה עוסק במדעים ההכשרתיים ובמלאכת ההיגיון, כלומר בלימוד הלוגיקה והפיזיקה וכל מה שצריך ללמוד, הרי אתה מכלל המקיפים סביב החצר ומחפשים את פתחה. למה אתה לומד את המדעים ההכשרתיים? כדי שיהיו לך הכלים להיכנס לפרוזדור. אז אם אתה עוסק בלימוד
איך להשיג את הקדוש ברוך הוא? אתה נמצא מסביב לחצר, אתה מחפש את הפתח. כן, בבקשה. הגישה הזו מקובלת על רוב הזרמים ביהדות או שהיא... אתה שואל אם הגישה הזאת מקובלת על רוב הזרמים ביהדות. למה זה חשוב לך? לדעת אם זה... אם כך צריך לנהוג, או שיש גם דרכים אחרות? בוא נחשוב ביחד. כן, ודאי, ודאי. אז בוא נחשוב ביחד. מי כתב את הספר שאנחנו קוראים ממנו? הרמב"ם. האם השם הזה מוכר לך? סביר להניח. אז הרמב"ם כך כותב. האם יש שכתבו אחרת? בהחלט. האם יש שכתבו הפוך? בהחלט. אז מה נכון? מה שאתה מרגיש. מה שאתה מרגיש, זה מה שנכון. הרוצה לעשות כדברי בית שמאי, עושה. כדברי בית הלל, עושה. סביר להניח שאם אני אבוא עם הספר הזה, או עם דברים אחרים שכתבו הרמח"ל ואחרים, ונצטט מהם דברים שאנשים לא מכירים, אפשר שאם לא נבוא חמושים, יסכלונו. ואף יגידו שאנחנו כופרים ומקצצים בנטיעות. השאלה היא, האם אתה יודע מה אתה לומד? אם אתה לומד רמב"ם, או אם אתה לומד רמח"ל, או אם אתה לומד רב חיים וולוז'ין, או אם אתה לומד רבי נחמן מברסלב. אם אתה יודע שהמקור שממנו אתה לומד, אתה לא מטשטש ולא משנה, ואתה מכוון נכון במה שכתוב, אז באותו גיהינום שהושיבו את הרמב"ם, יושיבו גם אותך. הרב סעדיה גאון, הוא הולך... גם בגיהינום של רבי סעדיה גאון, מי שלומד את רבי סעדיה גאון, יישב בגיהינום של רבי סעדיה גאון. הוא הולך בדרך הזאת שמישהו עם הארץ, הוא לא יודע את הפעם, זה נקרא עם הארץ, אני לא אומר שרבנו סעדיה גאון אומר את זה, אבל בעל חובות הלבבות אומר, בצורה מפורשת, שאי אפשר שאדם יגיע לאמונה בלי ידיעה. זאת אומרת, חובות הלבבות אפילו הולך הרבה יותר רחוק מהרמב"ם. הרמב"ם אומר שהידיעה מביאה לאהבת השם. ובעל חובות הלבבות אומר שמצוות האמונה, היראה אפילו, יש מצווה לדעת את השם, והמצווה הזאת מתקיימת רק על ידי חקירה. ואם אדם לא עוסק בחקירה ובאימות, וזה שער הייחוד, אם הוא לא עוסק בזה, הוא לא קיים את מצוות האמונה. זה מתאים לרוב האנשים הרב? מבחינה יכולת שכלית? לא. זה לא מתאים לרוב האנשים. ולכן רוב האנשים מקיימים את המצוות, והוא יעסוק בזה בהמשך, אנחנו לא יכולים להקדים את המאוחר, אבל אנחנו, כשעוסקים בנקודת האמת, לא עוסקים בכמויות ולא בכמה אנשים. מה המטרה? יכול להיות שאני לא אגיע למטרה. אז אני אתקלל באותם אלה שכן מגיעים, וכמו שכל העולם ניזון בזכות חנינא בני, אז אם העולם הזה אני אוכל בזכות רבי חנינא, אז גם עולם הבא אני אוכל בזכות רבי חנינא. אז אני אתקלל בצדיק, ובגלל שהוא הגיע, אני דרכו גם אזכה. בסדר? אבל לפחות תדע לאן צריך להגיע, כדי שידע אם אני מסוגל או לא מסוגל. כן, בבקשה. אני מניח שהתנאים שהוא אמר בכל שלב ושלב מצטברים, כלומר, זה שאתה יודע את האמת ואתה לא מקיים את המצוות, יש לך אולי את המפתח לדלת של המלך, אבל אתה לא יכול להגיע לשם לפתוח את הדלת. המושג להגיע אל המלך זה להשיג. וקשה מאוד שאדם ישיג את האלוהות ולא יירא ממנה. וגם בזה, פרק נ"ד, שזה עוד 2 פרקים בסך הכל, 3, יעסוק הרמב"ם במושג היראה, ויסביר איך מושג היראה מצטרף עם ידיעת השם ואהבת השם. לפי הרמב"ם, גם אחרי שהגעת לאהבה, עדיין צריך לשמש את השם גם ביראה. זאת אומרת, לא להזניח מדרגת היראה, הוא יסביר גם למה. אין פה חסידות. יש כאן לאן צריך להגיע.
לאן האדם צריך להגיע. עד כאן להיום.